זה על משה או על שמולי או על אלוהים, זה לא מעניין את אחד אם אתה אומר את זה בכוחות עצמך, כלפי עצמך, בוא נקרא לזה. נכון, אבל בא לי להגיד את זה. אם אתה עומד מול ציבור, אם אתה עומד מול ציבור, שהוא מורכב. אבל זה הרגשות שלי, מה אתה פוגע לי ברגשות? ככה אני מרגיש. אני מרגיש שבא לי לעמוד מול אנשים ולהגיד להם ככה וככה. זה בסדר, אתה גם עושה בתוצאות של אנשים שבתגובה שלהם. אבל זה אנחנו יודעים, אבל אנחנו מדברים על נושא אחר. זה רק כדי לדעת, אם אתה מודע לתגובה. לא, אבל אנחנו מדברים על נושא אחר, לא, לא. אנחנו מדברים לפי סולם הערכה. מה אני מנסה לומר לך? כל חוק בעולם הוא הפרה של החוק הקודם. נכון. אם אומרים חוק, אל תעשה, זאת אומרת שלפני כן אמרו מותר לעשות. נכון. ואתה אמרת להוא, אני אסור לך, הוא אמר מותר, הוא אמר אסור. מה אני מנסה לומר? היהדות, גם היא פוגעת ברגשותיהם של אחרים. לדוגמה, בדואים. בדואים? אנחנו העם הנבחר. זה לא פוגע ברגשותיהם של מלא מאוד אנשים. אז מה אתה מייצג? אני מייצג, חכה, אני לא מייצג, קודם כל אני מסביר לך בהיגיון שכל דבר שאומרים זה פוגע ברגשותיו של מישהו. כל דעה שאני אביע, כל דעה היא פוגעת ברגשותיו של מישהו שלא חושב ככה. כל דעה. קודם כל תבין את זה. נגיד לדוגמה, לא יודע חצי. כל דעה שאתה מביע בכל נושא שהוא, לא משנה באיזה נושא, סתם דעה שאומרת ש... תמציא, לשתות מים מינרלים, בסדר? פגעת ברגשותיהם של אלה שאומרים שלא צריך לשתות, גרמת להם להרגיש שהם לא מספיק טובים. עכשיו אם תגיד מותר לשתות, אז תגיד פגעת ברגשותיהם של אלה שאומרים שלא מספיק, לא צריך, הם לא אומרים לא טוב. אבל אתה שוכר דבר אחד, שהיחס למים מינרלים או יחס לאמונה שהיא קנאית, היא נותנת תפיסה או תגובה אחרת לחלוטין. זה נושא אחר. קודם כל, אני הבנתי. יש אנשים שיש אנשים שיותר מטריד אותם לשתות מים הברז מאשר אם משה היה צדיק או לא צדיק. אמת. נכון? אבל אם אני קנה לדרך מסוימת, ואני כל כך פנאטי לדרך, וראית את זה אצל האסלאם גם. אתה יודע מה אני אמור לך? לא, אני סתם, אני מנסה להבין את זה. מצדי כל בוקר תקלל את משה, אין לי בעיה, משה, אלוהים ישמעו לי, וגם עם אלוהים אין לי בעיה, אני נכנסה לי בקטע. אין לי בעיה. אני סתם שמעתי אותך בהקראה. בוא נסביר לך מה הייתה המטרה. הרגשתי את מה שהרגשתי. בוא נסביר לך מה הייתה המטרה. המטרה היא פשוטה. אוקיי. מצד האמת, זה לא משנה אם משה היה בהר, לא היה בהר, כן טיפס, לא טיפס, אמר, גם אם אלוהים עכשיו יבוא פה בחדר, יגיד הנה, קח את הלוחות, תגיד לא, לא בא לי. זה לא משנה בכלל הסיפור. זה, אין לזה משמעות עכשיו, אבל למה בכל זאת אמרתי את זה? עכשיו, שאני הבאתי, אני לא באמת הייתי איתו בהר, זה לא ששבתי איתו בהר, אכלתי איתו... זה בנדיץ'. כן, אני לא יודע, לא מעדות ראשונה. זה בכלל למה, בגלל שאנשים עובדי אלילים, מה זאת אומרת הבדל אלים? הם לקחו דמות בשם משה רבנו, והדמות הזאת של משה רבנו משתחווים לערב בוקר וצהריים. עכשיו, מה זה הם משתחווים לה? במקום משתחוות לאלוהים, הם משתחווים למשה. עכשיו, ומה זה מתבטא? שבמקום לחפש את עצמה, במקום לדבר עם אלוהים ישירות, אלוהים, מה אתה רוצה שאני אעשה בבוקר? הם לא, אף פעם, אף אחד, שום בן אדם דתי לא קם לאלוהים, אמר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אתה רוצה שאני אעשה? תשאל את משה. כן. שאני פורא לזה ורואה את זה כרגע, בתפיסה שלי, בהבנה שלי, שיש דרגות של התפתחות של האדם. לפני משה, עבדו את הפסל. עכשיו עובדים פסל אחר. אוקיי, אז עכשיו עבדו, אז התקדמות. למה התקדמות? הם הפעם עבדו לאבן, עכשיו נעבדים את דבר שהם לא מרגישים ולא מבינים. אבל למה אתה מבין את זה כהתקדמות? אוקיי, זה התקדמות, זה אומר שהתפיסה, התפיסה במורצת ההתפתחות האנושית, אנחנו רואים את הדרגה של התפתחות שלהם. זה לא נכון. רגע, מה אתה בא לומר? זה לא נכון, אני לא מסכים איתך. דרך אגב, בוא נדבר על זה. רגע, בוא קודם כל אני אסגור את הרעיון הקודם. הרעיון הקודם היה, וזה לא באמת אכפת לי אם משה אחד, לא אכל, כן אחד, אמר, לא אמר, זה לא משנה. אתה חד אחרי לעצמך, תעשה מה שאתה רוצה, אוקיי? המטרה הייתה לקחת בן אדם שיש לו אמונה מאוד חזקה ולנער אותו בדיוק. למה? כדי שיבדוק את הדברים. זאת אומרת שהוא יבין שהוא רק מאמין ש... עכשיו בוא נדבר על נושא אחר. עכשיו אתה מדבר על נושא של התפתחות. אמרת, בן אדם התפתח, התחיל לנסוע באוטו, במטוס. נכון, עכשיו ניסע לירח, בסדר? אבל, התהליך הזה במקרה הוא קורה בכל מקום חוץ מאשר ביהדות. למה? כי היהדות מבחינה אבולוציונית... זה קורה בכל מקום חוץ מהיהדות. אני אסביר לך. התהליך של ההתפתחות. למה? בדתות אחרות זה קורה התפתחות?
לא, אבל היהדות היא בין היותר גרועות. אני אסביר לך למה. אז הרב אמרו אותו, אוקיי. לא, אני אסביר לך למה, תקשיב שנייה, תקשיב. נניח שיש גוף, נגיד שכל העולם זה גוף. כל העולם, כל הדעות זה גוף. עכשיו, המדע הוא כל הזמן מתפתח. למה הוא מתפתח? בהנחה שהוא מתפתח. למה הוא מתפתח? כי מה מפתח את המדע? שמטילים ספק בקודם. נכון. בא בן אדם, רואה מולו איש נוסע על חמור. אז הוא אומר, רגע, אולי לא צריך לנסוע על חמור, אולי הוא שנוסע על חמור הוא חמור, אולי צריך לעשות יותר מהר. אז הוא מטיל ספק בקיים, בקיים, וממציא את החדש, ואז אנחנו, ביחס לקודמים, אנחנו בני אדם הם חמורים. לא, הם כאילו נחשבים לחמורים, אנחנו לבני אדם, כי הם עובדים כמו חמורים, אנחנו בני אדם, אנחנו יש לנו יותר, יותר נחות. עכשיו, זאת אומרת, התפיסה הכללית שגורמת להתפתחות של העולם, היא תפיסה של לימוד, של מי זוכה בפרס נובל? ההוא שגילה שכולם טועים. נכון. כדי לתקוס בפרס נובל, אתה צריך לגלות שמישהו לפניך טעה. נכון? לא, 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 לא. למי נותנים פרס נובל? למי נותנים פרס נובל? למי שאמר, אתה יודע, גיליתי שהוא צדק? כן, לא, שאתה לא מישהו. אני אתן לך דוגמה, איינשטיין נגיד אמר משהו מסוים. נגיד שעכשיו יכולים לבוא מיליון אנשים ולהגיד, אנחנו יכולים להוכיח שהוא צודק. מישהו יקבל פרס נובל? אתה יכול להוכיח שהוא צודק בשביל לקבל פרס? מי יקבל את הפרס? הוא שאומר, אני יכול להוכיח שהוא לא צודק. ואז בכל העולם ישמעו עליו. עכשיו, אנשים הולכים לאוניברסיטה, למדע, כדי לנסות, כדי להתפרסם, לקבל כבוד וכו' וכו', כדי לפתח, להתפתח. אבל הם כולם שנכנסים בדלת, אומרים, אני רוצה לנסות להוכיח שכולם טועים ואני צודק. הקו חשיבה שמנחה אותם זה לנסות להוכיח שכולם טועים ולהביא את הפריצה דרך החדשה. להביא את הפריצה דרך החדשה. לעומת זאת, וככה מתפתח הדבר, כי מטילים ספק. איך עובד חוקר מעבדה, חוקר מדע, הוא קם בבוקר, הוא לוקח את כל האקסיומות, הוא אומר, בוא נטיל ספק, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון. כן, אבל הוא כל הזמן מטיל ספק. כן, בשביל להגיע. עכשיו, לעומת זאת בדת, זה עובד בדיוק הפוך. אתה בא לבית, אתה בא נכנס לבית כנסת, לזה. עכשיו, אם אתה, עכשיו, כשאתה נכנס בדלת של אוניברסיטה, תורם לך ספרים, אתה אומר לעצמך, אני יותר חכם מהם. בוא נראה איך אני יכול להוכיח שהם טועים. כשאתה נכנס בדלת של הבית מדרש, זה הפוך. אתה אומר, אני יותר טיפש בהם. בוא נראה איך הם יכולים להסביר לי שאני טועה, ושהם צודקים. זה בדיוק הפוך. אני מסכים איתך. אז איך יכולה להיות שם התפתחות? איזה התפתחות זו? זה מנפלים את המוח של הבן אדם. אבל השאלה הבסיסית שנשאלת פה, או שאתה מדבר על עצמך, או אתה רוצה לשנות את הכלל. ברור של לשנות את הכלל. לא, אני חושב, אני לפי דעתי, אני צריך לשנות את עצמי, לפתח את עצמי, והכלל בעצמו יפתח כל אחד בכוחות עצמו. אבל אתה עוזר לאחרים, לא? איך? אתה לא עוזר לאנשים? לא. פעם הייתי עוזר לאחרים. בכלל אתה לא עוזר? עכשיו, היום, אני כבר לא עוזר לאף אחד. תגיד לי, אני רוצה לעזור לעצמי. תגיד לי, מה? לא, זה בסדר. אם שאני... רגע, זה פרינה. אם תהיה אוזן קשבת, אני יכול לעזור. אבל עוד הפעם, אנחנו מדברים על סוג אוכלוסייה שלא רוצים לשמוע, ואנחנו באים וזורקים עליהם. אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים. קודם כל, אולי זה כן נכון. תבדוק. לא, אולי זה כן נכון לזרוק עליהם דברים. כן נכון? אולי זה כן נכון. דבר שני, אולי זה כן נכון, אם אתה רואה מישהו חולה והוא לא רוצה תרופה, אתה מכריח אותו לקחת התרופה. אם אתה רוצה לעזור לאחרים. שעושים לילד, דרך אגב. אבל דבר נוסף, מי שלא רוצה לשמוע, בכל מקרה לא שומע. מדובר על אלה שיש להם ספק, אלה שמתלבטים. אתה מסכים איתי שמי שיש לו ספק, הוא יחפש דרך לחפש את האמת? נכון, אז הנה. אם הוא לא חיפש את האמת, ואתה בא להגיד לו את האמת, אתה מתח לו דבר שהוא לא יכול להכיל אותו, ואז התגובה שלו יכולה לבוא לו בריאה. למה לא? ככה זה יוצא. תקשיב. כשאני דיברתי עם ערבים מוסלמים בטייבה, הרציתי להם, פנאטים מהם אמרו לו, אתה כופר, ונהיה כמעט מכות שם. בסדר. וחלק אמרו לי, וואלה, אתה צודק, אתה מושיע, בוא תמשיך ללמד אותם. אתה מבין? נו. תלוי לאיזה אוזן, או לאיזה תודעה, אז מה אתה בלוח בזה? אני אומר. אני אומר, זה בסדר מה שאתה אומר, אתה מאיר את מי שאתה נמצא פה. אבל אחד שרואה בעקה את מה שאתה אומר, אני יוצר אצלו משהו לא בריא לפי התפיסה, באמת.
שנמצא כרגע בחיים. מה ההגדרה של לא בריא? מה זאת אומרת לא בריא? מה הכוונה לא בריא? לא בריא ש... תראה, אנחנו ראינו הרבה דברים בחיים שאדם מקיף למשהו מסוים, והפנאטיות הביאה לאנשים להתגודל ולעשות סוג של בעיה מסוימת לאותו מטיף או משהו. סתם דוגמה, נתן לך, אני מכיר את הרחוב קצת יותר ממך. סליחה, אבל אני בא משם. אז אני אומר... אולי הוא גם ברחוב. אולי הוא גם ברחוב. הוא 20 שנה גדלת ברחוב. אני גדלתי מגיל 8 ברחוב. לא, ברחוב, אז... לא, אני ברחוב, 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 ברחוב של רמי. לא, של סתם. לא, לא. אתה מנסה להביא אותי... תקשיב, אני אסך, תקשיב, אני מבין אותך, תקשיב, משהו, תקשיב. לכל דבר יש עלות ויש תועלת, ולכל דבר יש יתרון ויש חיסרון, ותמיד יש צדדים לפה וצדדים לשם בכל תחום. זה הכל, זאת התשובה. אני מסכים איתך שכל דבר יש לו גם עלות. נכון. נכון, אבל זה העולם, מה לעשות? אם תגיד, אני לא רוצה להסתכן בעלויות, לא תצליח לקחת את הפירות גם כן. אם לא תסכים לך לזרוע, לא תוכל לקצור. אני אומר, בסדר, קחת את העלויות, קחת הכל, אבל תהיה... ושכולם הסכימו, תהיה משתוק. תהיה, וגם לא יסכים. וגם לא יסכים. מה? תהיה זהיר, איך נקרא, זה ביטוי מסכים. אבל אי אפשר להיות זהיר, אני אסביר לך למה. למה, תשמעי, סליחה, אני... מה ההגדרה של... אני נתן לאנשים להקשיב לך. מה ההגדרה של... לבחורים צעירים להקשיב. להקשיב למה, לאיזה נושא? לא, פתאום כולם יש להם 1001 שאלות, רוצים לשמוע על שתסביר להם. נו. לעומת זאת, נתתי למשהו אחר לשמוע, הוא אמר לי, סליחה... אבל זה לא נכון, אבל זה לא... מה שאתה אומר עכשיו זה לא נכון. למה? כי השאלה, מה נתת לו לשמוע? נתת לי לשמוע, אז למה נתת לו? נתתי לו לראות את הספר, נתתי להם להם... אה, אבל זה דבר ספציפי, אבל זה דבר ספציפי, יכול להיות שאם היית נותן לו את המשפט השני. לא, לא באתי בהגדרה, נתתי להם סוג של שאתה מדבר בתפיסה פתוחה יותר, וכלפי כל התפיסה שהם חיים בה והתבניות שהם מתנים עליה, והם הבינו שהם רוצים לשאול שאלות, רוצים להתפתח, להבין את האמת. וחלק אחר אמר, אולי זה כופר, לא מקדים לו לשמוע אותו, זה לא כופר. עכשיו, אתה מבין, זה שטיפל, לא אני מדבר בקטע של המשקל, המשקל של הנמצא ברחוב. תקשיב, אני אגיד לך עוד משהו, כשמדברים, אי אפשר מראש לדבר לכולם. כשמדברים מראש, כשאני מדבר, אני לא יכול לדבר שכולם הסכימו, אין לי אופציה כזאת. לא, אולי קיימת, יש מי ששומר, כן, אני אגיד לך את האמת, אתה תסכים. לא, אי אפשר להגיד לך את האמת ותסכים. כי האמת היא מחוץ למה שאנחנו מדברים. עכשיו, כשאני מדבר, אני מדבר כל פעם את הרדאר למקום אחר, כל פעם ככה, מכוון את זה, אתה מבין כל פעם, כאילו, זה סבב על כל הדעות. כן, עכשיו זה גם חיסרון, אתה מבין? כי אז אם ההוא שומע את ההוא, רגע, אבל... אתה רוצה להגיד עכשיו, האמונה במשה היא מייצגת את האמונה בשכל. זה אותו דבר. במקום לשאול מה האמת, אתה אומר מה השכל שלי אומר, אבל פעם אחת שואלת את עצמך, אולי השכל שלי טועה? לא. אתה מבין? זה אותו דבר. נכון שזה אותו דבר. כי אתה אומר, אתה קם בבוקר, אתה אומר, טוב, מה כתוב בספר לעשות, בן אדם דתי, מה כתוב לעשות? רגע, אבל ביררת אולי ראשון בכלל טעה? ואולי אלוהים טעה? לא יכול להיות שהוא טעה. אוקיי, אבל בן אדם חילוני זה אותו דבר. אומרים לו, הוא עושה. אומרים לו, מי מה צריך לעשות? זה מה שאני מבין. רגע, אולי השכל שלך בכלל טועה? אולי מה שהשכל שלך אומר לך טוב זה בכלל רע? עכשיו, מי שאל את עצמו את זה פעם? מי ישב לשאול את זה פעם? אז אחד לא שואל, עד שמתעורר את הספק. אבל מי מעורר לו את הספק? עכשיו בוא אני אחדש לך עוד חידוש. בוא נסביר לך עוד חידוש. נגיד שאני מדבר על משה, אני בעצם מדבר לא רק לאלה שמאמינים במשה כדי לזעזע אותם, אלא גם לאלה שלא מאמינים במשה לזעזע אותם. למה? איך זה קשור? כי אם עכשיו יושב בן אדם אתאיסט, והוא... אלא אתאיסט, אתאיסט הזה או אתאיסט הזה? אתאיסט הכוונה שהוא לא מאמין בדת. אוקיי. אתאיסט שלא מאמין בדת. והוא שומע אותי מדבר על משה רבנו נגיד. אז בעצם, לפני שהוא שמע אותי, הוא חשב שמשה רבנו טועה. או שמשה רבנו בכלל לא היה. נתן לו חיזוק. אבל אחרי שהוא שמע אותי, נתתי לו חיזוק. אבל איזה חיזוק נתתי לו?
נתתי לו חיזוק שאומר שגם אם היה יכול להיות שזה טעות. אתה מבין עכשיו למה זה טוב? כי אז הוא מבין שכל חדש. אני נותן, לא, לא, הוא כבר לא מאמין. הוא לא מאמין, אני רוצה, לא, אני רוצה לתת לך דוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד שאתה לא שכל בעצם. קו חשיבה. לא, שכל זה את התובנה. נניח. אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם שאומר, אלוהים לא ברא את העולם, הוא כופר באלוהים. ואז הוא שומע אותי בהרצאה שאני מסביר שגם אלוהים ברא ונתן את התורה, וזה עדיין אולי אפילו אלוהים עצמו טועה. אוקיי, עכשיו מה זה נתן לו? הרי בכל מקרה הוא לא שמע מצוות, אז מה זה נתן לו שהסברתי לו שגם אם אלוהים נתן את התורה גם אז הוא טועה? קודם כל זה חיזק אותו, אבל מה זה נתן לו? זה נתן לו משהו נוסף. כי כל בן אדם יש לו את האלוהים שלו. וכשאני מסביר לו, אתה רואה שהוא טועה?